אמיסר גז גאה להציג בפניך סדרת גרילים מנצחת. וכדי שתוכל להכיר אותה, אנחנו רוצים להראות לך גריל אחד מתוך הסדרה, סיגנה 90. כמו כל הגרילים שלנו, הוא עשוי מיציקה ומיוצר בקנדה. הוא מצויד בשלושה מבארים בשיטה החדשנית דיואל טיוב, מבאר אחורי והצתה אלקטרונית. לצד היעילות תמצא גם נוחות, ולא פחות מכך, תעמוד לרשותך עוצמת חום גבוהה של 66,000 BTU. המבנה הייחודי מקרין את החום באופן שווה מכל חלקי הגריל, כך שאם הגריל של המיסרגז, אתה תצלה ולא תשרוף את הבשר שלך. הוא עובד בצורה כל כך יעילה, שגם עוף שלם יכול להיכנס כולו ולהיצלות באופן אחיד. רשת הברזל היצוקה מפזרת את החום בדיוק, וחלוקת החלל בגריל בנויה גם לבישול ממוקד לפי הצורך. כל הטכנולוגיה הזו מתפרסת על שטח צליה בין 2,600 סנטימטר רבוע, וגם קירת צד לטיגון ובישול. ובנוסף, כדי להקל על המלאכה שלך, הגריל מאובזר בשיפוד חשמלי מסתובב. כי גריל קונים מהמומחים, מהמסרגז. בנוסף לגריל, אצלנו תקבל 3 שנות אחריות, אספקת גז ושירות מקצועי ומקיף, שרק החברה המובילה בתחום יכולה לתת. את סדרת הגרילים ניתן להשיג בסניפים של המסרגז.